החיצונית זה בדיוק פה במשולש, זאת הזווית החיצונית. זה קודם. פשוט משלימים אותה. כן, פשוט משלימים. עכשיו, הבלגן בתרגיל... איזה תרגיל? שלא זאת אתמול. היה בכלל קשור לזה שהם לא קשור בהתאמה. הם אמרו שסכום הזוויות הפנימיות, לפי סכום הזוויות חיצוניות, הוא 2 ל-5, היה צריך להגיד בהתאמה כי זה בעצם 5 ל-2. טוב, לא משנה, בוא עכשיו נראה. בכל אופן, אם זאת אלפא, אז זאת היא כמובן הזווית החיצונית במשולש, 180 מינוס. אלפא? עכשיו, אם אתה עושים, רק שנייה, אני רוצה בדיוק לחזור על זה משהו יותר, אפשר לשאול מה שאתה רוצה. אם אנחנו יודעים ש... אני מדבר כרגע על מצולם משוכלל. אז אם אנחנו יודעים שהזווית הזאת היא נגיד במצולם המשוכלל שלנו, כמה יוצאת אמרנו? כל זווית במצולם משוכלל תהיה n מינוס 2 כפול 180 וכל זה מה חלקי? n. כל זאת חלקי זווית פנימית של מצולם משוכלל. עכשיו המצולם ממשיך לרוץ, זה לא משנה, עדיין הזווית הזאת נחשבת למה? 180 מינוס. זווית חיצונית. מעולה, בוא נכתוב, היא תהיה 180 מינוס, כמה? n מינוס 2 כפול 180 חלקי n. ובוא נקרא לאלה בשמו, זה גודל זווית חיצונית במצולה משוכלל. עכשיו, אנחנו רוצים את סכום כל הזוויות החיצוניות האלה. 360 או נכון. צודק, אני רק מוכיח את זה שוב פעם אחת, אז אני אקבל n פעמים, כי יש לי n כאלה, של 180 מינוס n מינוס 2 כפול 180 וכל זה מה חלקי? בוא נפתח סוגריים. נקבל 180n מינוס ה-n וה-n הזה מה יקרה לו? נקבל 180n מינוס 2. בוא נתנהג עוד יותר לפי תחילה אלגברית. נוציא החוצה בו משהו ככה. ונקבל n מינוס n מינוס 2. עוד קצת אלגברה. 180 n מינוס n פלוס 2 ואחרי צמצום ה-n יוצא לנו סך הכל 300 ובאמת, סכום הזוויות, בואו נכתוב את זה כרגע בתור משפט סכום, תכתבו את זה בבקשה, הזוויות החיצוניות במצולם משוכלל בעל n צנעות שווה מה? 360 יפה. עכשיו בוא נקרא את התרגיל. היה רשום שהיחס בין סכום הזוויות הפנימיות במצולה משוכלל חלקי סכום הזוויות החיצוניות במצולה משוכלל והוא כתב 5 ל-2 הוא התכוון להגיד כמובן 2 ל-5 כדי שזה יהיה בהתאמה בכל אופן ה-5 צריך להיות למעלה וה-2 למטה זה כל הדבר שאפשר צריך לכתוב פה לכן בהתאמה כדי הלאה לקרוא את זה מהכיוון הנכון. בואו נבצע את זה עכשיו ונראה שזה מסתדר. בואו נבצע. מה סכום הזוויות הפנימיות במצולה משוכלל? זה גודל של זווית אחת. אז מה סכום כל הזוויות הפנימיות במצולה משוכלל? צריך להכפיל פי n. n מינוס 2 כפול 180 כפול 5. רגע. זה שווה סכום הזוויות הפנימיות במצולם משוכלל. אז בואו נציב את זה. בואו נכתוב. n מינוס 2
כפול 180, וכל זה חלקי סכום הזוויות החיצוניות של המשוכלל. כמה סכום הזוויות החיצוניות של המשוכלל? תמיד, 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 360. שווה ל5 חצאים. בואו נתנהג יפה עם האלגברה הזאת, כדי לא להיכנס לכל מיני בלאגן. 180 ו-360, מה קורה לו? מצטמצם, ומה משאיר פה למטה? השתיים הזה, והשתיים הזה מצטמצמים. סך הכל אני מקבל n פחות 2 שווה ל5, ו-n שווה למה? ל... כלומר, אפילו בואו נעשה בדיקה, בואו נעשה אפילו בדיקה. אם יהיו לנו 7 אצלעות, אז תעזרו לי, מה יהיה פה? 7 פחות 2 זה? 5. 5 כפול 180? 900. עכשיו, אם ניקח את 900 ונחלק אותו ב-360, בואו נתחיל לצמצם ולראות מה אנחנו מקבלים. צמצמתי ב-0? בואו נצמצם ב-2, ב-3, סבבה, בואו נצמצם ב-3. כמה יהיה לנו פה 30? אפשר לצמצם עוד פעם ב-3? יש לנו 10 ו... אפשר לצמצם ב-2? מה קיבלנו? 5? וזה בדיוק. פשוט היה צריך לכתוב לפי דעתי באתר, אבל תרגיל בזה עכשיו. יופי, קודם כל שיעורי בית, האם אני יכול לעזור לכם במשהו? מה היה בשיעורים? כן, אבל היה לנו בלאגן עם ה... 11. בוא נראה. סעיף ב' ב-11? בוא נקרא. סכום 3 זוויות פנימיות במרובע כאמור, אלפא, בטא, גמא, דלתא. רוצים להוכיח שסכום של 3 זוויות פנימיות במרובע כאמור, בוא ניקח את אלפא ועוד בטא ועוד גמא, זה סעיף א', רוצים להראות שהוא גדול יותר מ... 180. נכון, איך נוכיח את זה שהוא יותר גדול מ-180? ביקשת גם את א'? אין לי הוכחה, אבל אין לי הוכחה. יש לך רעיון? כן. אני מקשיב. כאילו, אני יודע שאלפא ועוד בטא ועוד גמא ועוד דלתא שווה ל-360. אוקיי. אוקיי? עכשיו, אם אני אגיד שאלפא ועוד בטא ועוד גמא שווה פחות מ-180, אוקיי? אז אני חייב להגיד שדלתא שווה לי יותר מ-180, והיא לא שווה יותר מ-180. אתה אומר, אלפא ועוד בטא ועוד גמא ועוד דלתא, זה בטוח שווה למה ל... 360. עכשיו, בוא נניח, ודלתא שווה למה? ל-180 מעלות, נכון? היא הרי לא יכולה להיות 180 מעלות, נכון? כי אז לא ייווצר בכלל מרובע. מה היא חייבת להיות? פחות. נכון, ל-180 מעלות, נכון? היא בטוח ל-180 מעלות. כי אם היא תהיה 180 מעלות, אז יהיה לך מה שנקרא זווית שטוחה. אם יש לך זווית שטוחה, אז לא תוכל לייצר את המרובע שלך. איך אתה עושה את זה בטוח? אני רושם כל זווית אמרו פה מרובע, נכון? אז בוא נכון, כל זווית במרובע כאמור בוודאות קטנה מ-180 מעלות, אחרת לא ניתן ליצור מרובע. אני רשמתי... תכף אתה תגיד לי מה אתה רוצה. מפה נובע בוודאות שהדלתא שלנו היא יותר קטנה מ-180. אז אם הדלתא שלנו יותר קטנה מ-180, אז נוכל לכתוב שאלפא ועוד בטא ועוד גמא, רגע, לאט לאט שווה ל-360 פחות דלתא, אתה צודק, ולכן אלפא
ועוד בטא ועוד גמא, אם הדלתא שלי, מה היא? יותר קטנה מ-180, אז 360 פחות מספר שהוא יותר קטן מ-180, מה בטוח ייתן לי מספר שהוא יותר מה? גדול מ-180. בבקשה ידידי, מה אתה אמר? אני חשבתי את הדלתא, מי שהביא אותי ל-180. מה אמרת עליה? שהיא בטוח קטנה מ-180? כן. בסדר, נו. אוקיי, נדע, נו. כי ברגע שתהיה לך זווית אחת שהיא 180, אני יודע, אני אגיד. רצית את ב'? בוא נעשה את ב'. הוכח, זווית חיצונית למרובע כאמור שווה לסכום שלוש הזוויות הפנימיות שאינן צמודות לה פחות 180. מילים, צריך להבין מה רוצים. בוא נסרטט. עוד פעם, בוא נסרטט לנו מרובע כאמור, זה לא כך משנה איזה אתה מצייר. איזשהו מרובע, ממש לא כל כך קריטי לי מה, אלפא, בטא, גמא ו... בוא נדבר על הזווית החיצונית הזאת. סבבה? קוראים לה 180 מינוס זטא. עכשיו בוא נקרא את כל המילים ונראה מה רוצים שלו. אוכל, זווית חיצונית למרובע כאמור, הנה זווית חיצונית למרובע כאמור, שווה לסכום שלוש הזוויות הפנימיות, אבל פחות 180. בואו נכתוב את זה במה שרוצים להוכיח. מה רוצים להוכיח? ש-180 פחות בטא שווה ל... אני רושם צריך לך, נכון? שווה למה? לאלפא ועוד גמא ועוד דלתא פחות 180. כל פעם במתמטיקה שרוצים שאתה תוכיח משהו, אמרתי לכם כבר באחד השיעורים, אתה יכול לשנות את מה שרוצים להוכיח ולסמן חץ אפילו. שים לב, אם אני אעביר אגף, מה אני אקבל? שאלפא ועוד בטא ועוד גמא ועוד דלתא זה 360. 360? כן. לא נותר לי לכתוב. האם הבנת מה עשיתי? לא. זה אני יודע בוודאות שהוא 360? כן. אז תראה מה אני עושה ל-360. היא יוצאה משפט האמת. היא הופך אותה ל-180 ועוד 180. מותר לי? כן. אז אני פעם אחת מעביר את הבטא לפה, ופעם שנייה אני מעביר את ה-180 לשם. מבין? בעצם מה עשו פה? לקחו את השוויון הזה והתחילו מה לעשות? לשחק איתו. קצת ימינה, קצת שמאלה, קצת מפה, קצת משם. עשינו את זה גם, אתה זוכר, במשולשים. אמרנו מה אנחנו יודעים בוודאות שסכום הזוויות 180 מעלות, אז סכומם של 2 בטוח קטן מ-180 מעלות וכו' וכו', זה המשחקים שעושים את הדבר הזה בעיר. הוכחה היא כמעט מיידית, זה מה שרוצים להוכיח. היות לסכום הזוויות מרובע 180 מעלות, 360 מעלות, אז אפשר את ה-180 להשאיר פה ואת הבטא להעביר במינוס, ואת ה-180 להעביר במינוס, והנה לך כמובן התוצאה. באותה מידה הוא יחד את כל זה, כל זה. כל אחד מהם, כמובן, זה לא משנה. ג' הוכח, סכום שלוש זוויות חיצוניות למרובע כאמור. רוצים לדבר עכשיו על שלוש זוויות, בוא נדבר עליהן, אחרי זה נראה מה רוצים. בוא נסרטט שוב פעם את המרובע כאמור שלנו. אלפא בטא, גמא, דלתא. בוא נדבר על הזווית החיצונית הזאת, כמה היא תהיה? 180 פחות. בוא נדבר על הזווית החיצונית הזאת, כמה היא תהיה? 180 פחות? בטא. בוא נדבר על החיצונית הזאת, 180 פחות? גמא. בוא נראה מה הם רוצים שנוכיח. סכום שלוש זוויות חיצוניות למרובע כאמור, דהיינו, 180 מינוס בטא ועוד 180 מינוס אלפא ועוד 180 מינוס גמא, רוצים שנוכיח שהוא בין 180 לבין 360. זה מה שרוצים שנוכיח. יש, כתבתי כל מה, קודם כל מה שרוצים שנוכיח. בואו נתחיל לראות מה כתוב. 180 ועוד 180 ועוד 180 זה 540 מינוס בטא.
מינוס אלפא מינוס גמא, ואני רוצה להראות שהיא יותר קטנה מ-390. אני רוצה להוכיח גם ש-540 מינוס בטא מינוס אלפא מינוס גמא, מה יותר גדול מ-100? אז כאן יש? נעביר הקפים, מה נקבל? תחתים לי בטא ועוד אלפא ועוד גמא גדול ממה? וזה נראה לי סעיף א', נכון? מסכים איתי? כי בסעיף א' הוכחנו שסכום שלוש זוויות, אתה אפילו נתת לו נימוק למה, נימוק נהדר, סכום שלוש זוויות אתה הוכחת לנו שהוא מה יותר גדול מ-180, כי הזווית הנוספת היא בטוח קטנה עם 180. אז מה פה אתה מקבל? שאלפא ועוד בטא ועוד גמא בטוח יותר קטן ממה? טוב, זה אני תמיד צוחק, זה ה-obvious, נכון? זה ברור. אם סכומם של 4 זה 360, אז סכומם של 3 הוא בטוח קטן מ-360. עוד פעם, תראה איך אני נוהג, זה חשוב שתבין, כי אתה רואה מספר פעמים שאני עושה את זה. אני כותב ממש מה שהם רוצים במילים, מסתכל את זה קצת, משתמש בסרקוט קצת, ומביא את זה למקום יותר נוח, יותר קל. עוד חשיבה כאילו יותר... ניצלתי פה קצת אלגברה גם, נכון? אבל גם תראה, אתה ברגע שאתה... ברגע שאתה נתת את הנימוק הזה, אתה מרצת את הדרך לפחות להגיד בעצם. הלאה, איזה עוד תרגיל ביקשתי לתת לכם? 12. לעשות גם את 12? כן. בוא נעשה אותו, כן. תרגיל 12, נראה כך. תרגיל 12. זה היה תרגיל 11. מחקתי את סעיף א'. תרגיל 12. יש לנו סתם משושה. לא רשום לנו שהוא כמובן משוכלל. אני חושב שגם מיד אפשר לראות שהוא לא. יש פה איזושהי נקודה פנימית. ורשום שהנקודה הזאת נמצאת ב... מרחקים שווים, כלומר כל המרחקים האלה מה? שווים. דרך אגב, נקודה שנמצאת במרחקים שווים, תכף אני אעלה את שאר הנתונים, אבל אם נקודה נמצאת במרחקים שווים גם מפה, גם מפה, גם מפה, גם מפה, וגם וגם, אז היא בוודאות איזשהו מרכז של מעגל שחוסם את הצורה הזאת, בסדר? עכשיו בואו נראה מה נתון. נתון ש-AO הזה סימנו. בקיצור, כל אלה מה? אם רוצים להראות שזווית A ועוד זווית C ועוד זווית E שוות ל... זווית A ועוד זווית C, C ועוד זווית E שוות 360. טוב, בוא נתחיל לעבוד. תראו, קודם כל יש לי פה טונות של משולשים שווי שוקל. האם אני צודק? ממש טונות. בוא נתחיל לסמן. אלפא, אלפא, בטא, בטא, גמא. אין לי ברירה, למרות שאני עושה את זה די ככה לא בנעימות, אין לי ברירה להוסיף פה הרבה נעלמים, כי איך אני אקשר ביום שלושים הרי אין כל קשר ביניהם, נכון? לא, משמעת ממש קצרה, תכף תראה כמה היא קצרה. דלתא, דלתא, אפסילון, אפסילון, למדה, למדה, אוקיי? גימל. למדה, גימל זה למדה. עכשיו תראו, למדנו שאם יש לנו משושה,
720. אז יש לנו ארבע משולשים. אחד, שתיים, שלוש, מה? ארבע משולשים, שכל משולש מביא לנו 180 מעלות, ומישהו אמר פה לגמרי נכון, 700. כלומר, אני יודע שסכום כל הזוויות של המשושה, כמה הם? 720. אז כמה זה 720? זה שני צמדים של האלפא, ועוד שני צמדים של הבטא, ועוד שניים של הגמא, שניים של הדלתא, שניים של האפסילון, ושניים של הלמדה. וכל זה 720. בוא נחלק בשתיים, אז מה נקבל? רגע, אלף, שאלפא, לקחת כאילו את הבטא בסיס, ומה עם ה... לא, לא זוויות בסיס, לקחתי את כל הזוויות. לא, אמרת אבל כן, אבל צריך להם משולשים אם אתה משביר את המשולשים. לא, אני... אוקיי, קיבלת אותי. מה עם הזווית? רגע, רגע, רגע. קח שנייה משושה. נוכל לקחת משולשים. אז משושה מכיל, משולש אחד, משולש שני ומשולש שלישי ורביעי. שלוש כזאת, יש לכל משולש, כן? אחד, שניים, שלוש, ארבע. אז סכום הזוויות סך הכל, סכום הזוויות סך הכל, כמה יוצא לי? 720. מסכים איתי עד כאן? זה לא קשור כהוא זה לזווית הפנימית. היא לא מעניינת אותי בכלל. סכום הזוויות סך הכל, אלפא ועוד גמא, אז התחלתי. שנייה אלפא, שתי גמא. עכשיו אני מקבל. אלפא ועוד גמא, אני מחלק שנייה בשתיים ומזיז קצת את הסדר ושם סוגריים. אני מקבל אלפא ועוד גמא. ועוד אלפא, סליחה, ועוד למדה, ועוד בטא ועוד גמא, ועוד אפסילון ועוד דלתא, שווה 360. האם אני צודק? חילקתי בשתיים וקצת שיניתי את הסדר. מותר לי? כמה זה שווה? מה זה? זווית A. ומה זה? זווית C. ומה זה? ולמה זה שווה? ומה ביקשו שנוכיח? טוב, אז עוד פעם, עזרת סימוני זוויות, אני מנצח את רוב הדברים, ואני רוצה להזכיר לנו שיש גם את משפט פיתגורס. אתם זוכרים אותו? האם הוכחנו את משפט פיתגורס בפיתה? כן, בריבוע. כן, בריבוע, ואני לא זוכר. אז אנחנו לאט לאט לומדים את מה שחשוב בגיאומטריה, ואני כותב את זה שוב פעם על הלוח. מה שחשוב זה כמובן הנעת הזוויות. הגענו כבר להנעת זוויות מאוד רצינית, ואתמול קצת התחלנו לדבר על הנעת הצלעות. יש עד כאן? היום אני רוצה להתחיל לנצל את משפטי החטיפה שלנו. אז הכותרת שלנו, שימוש במשפטי חטיפה. תסתכלו, ואני מיד מסתכל על חץ. אנחנו נשתמש במשפטי החטיפה כדי מה? להניע את הזוויות וכדי להניע את ה... יש לנו הרבה עבודה בחטיפת משולשים. אנחנו מתחילים לפתור ביחד. יש לנו פה המון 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 תרגילים שקשורים בחטיפת משולשים. ממש כמות רצינית ביותר. אני בעמוד 13, ניגש לפתור את תרגיל מספר 1. עד הודעה חדשה, אנחנו מחויבים על הוכחה מלאה. מעכשיו אני לא מוותר על הוכחה מלאה עד שאני אגיד מספיק. ואז אני אגיד מדי פעם. תרגיל 1? מה אתה אומר? כן, אנחנו הולכים לפתור ביחד לתרגיל 1 עם הוכחה מלאה. שזה עמוד? עמוד 12. תצייר קודם כל, נכון, אני התבלבלתי ואתה צודק, עמוד 13. בוא נצייר את הציור ש...
שיהיה הגיוני ונוח לעבודה. אני מאוד מבקש להקפיד על שיטות העבודה שלנו, אני קולט נתונים ושם בצד את החוברת. אתה צריך להוכיח, אני בכלל הולך לקרוא אחר כך, יש שם שלושה סעיפים שכרגע לא מעניינו. תקפידו לעבוד נכון. תקפידו לעבוד נכון, תקפידו לעבוד נכון, תקפידו שאחר כך זה מנצח את כל מה שעושים בגירות. סרטטתי, אני מסמן. AB שווה ל-AD. אני בדרך כלל גם נותן איזה סימון X. ואלפא ואלפא. האם עד לכאן יש? אתה עושה בנייה נכנת? אני לא עושה כרגע שום דבר, אני רק ככה התחלתי לסמן. עכשיו אני מסתכל על הציור, ואני מתחיל לנסות להסיק מסקנות בעזרת משפטי חפיפה. צלע, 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 זווית, צלע, זווית, צלע, זווית, צלע, ועוד משפט שאנחנו משתמש בו בהמשך, צלע, צלע, זווית גדולה, שמול הצלע הגדולה. בכל אופן, מה שבטוח אני יכול לראות, צלע AC יכולה לשחק עבור שני המשולשים, ואז אני כמובן רואה פה חפיפת משולשים. האם אני צודק? אני עוד מעט אפילו את ההוכחה מלאה. החפיפה מאפשרת לי להסיק מסקנות. המסקנות הן שמול זוויות שוות יש צלעות שוות, ומול צלעות שוות יש זוויות שוות. אז אם המשולשים חפיפים, אז מול אלפא יש בטוח צלע ואני אקרא לה Y, ומול אלפא יש צלע ואני אוכל לקרוא לה גם כן מה? Y ל-Y. מול X יש זווית ואוכל לקרוא לה בלטה, מול X יש זווית ואוכל לקרוא לה בלטה, ואוכל גם להשלים אם בא לי את הזווית השלישית. אני מעדיף תמיד לכתוב 180 פחות אלפא ועוד בטא, כתיבה מתמטית יותר טובה. גם זאת היא כמובן 180 פחות אלפא ועוד בטא. אם תסתכלו טוב טוב, הנעתי את הזוויות, הנעתי את הצלעות, השתמשתי במשפטי החפיפה, וכהרגלנו, אם תסתכלו על הציור, אין פה פינה אחת בציור, פינה שלא קיבלה התייחסות, לא קיבלה מגע ולא קיבלה המשכיות. יש? ככה עובדים בגיאומטריה. עכשיו אנחנו בעיקר מה רוצים. רוצים להוכיח שמשולש ABC חופף למשולש ADC, וזה בוצע. רוצים להוכיח ש-BC שווה ל-DC, נראה לי שגם זה בוצע. ורוצים להראות ש-AC חז, חוצה זווית, BCD. הכל נראה לי מה? בוצע. עכשיו רק אנחנו צריכים ללכת לכתוב הוכחה מסודרת. אז ציור, נתונים, סטופ, ניתוח גיאומטרי, ועכשיו אני כותב הוכחה מאוד מאוד מסודרת, מלאה, עם נימוקים, מנסה לחפור במינימום, אבל מה לעשות, לפעמים צריך לחפור. אני ממספר כל דבר שאני עושה, ואני מנמק למה ואיך. לא צריך להיות פה צדיק מושלם, כי גם אני לא כזה, אבל זה כן צריך להיות ברור, בהיר, מסודר, בלי הפרשי, לוגיקה גדולים מן העבר. אחד, AB שווה AD שווה ל-X, נתון פלוס נסמן.
2. זווית A1 שווה לזווית A2 שווה לאלפא נתון פלוס מסובב. 3. AC שווה ל-AC או סתם AC אצל המשותפת, זה לא כל כך משנה. אני אוהב, כשאני עושה את זה, אני מבקש גם מכם לעשות